מה, ברוגז? איזה ברוגז? מה ברוגז? מה, אני ילד קטן? הצבנת אותי, הוצאתי עליך את הקריס, זה הכל. תשחרר, אל תעשה מזה עניין. מה התוכניות שלך? יותר מעניין אותי לדעת מה התוכניות שלך. יודע מה, עזוב תוכניות. מה אתה חושב? לא מעניין אותי מה אתה מתכנן לעשות, מה תעשה, זה לא מעניין אותי. מעניין אותי לדעת איפה הלב שלך. מה אתה רוצה לעשות, אתה איתי או נגדי? זה מה שמעניין אותי. אם אתה נגדי, תגיד עכשיו. אני יוצא עכשיו מהרכב, בלי כעסים, הכל טוב, אני אקבל כל החלטה שלך. אבל החברות הזאת אין יותר בשר, אתה מבין אחי? זה הסיפור. אני איתך, ברור שאני איתך, מה, אתה דבר? אני פשוט בעצמי, נכנסתי ללחץ, לא ידעתי מה יותר נכון לך. מה זאת אומרת מה יותר נכון? מה זה מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה, אתה סתום? מה זאת אומרת? אחי, אם אני יוצא עכשיו לשער איתך, תומך בך, ברסמי, אני נגד ההנהלה. אין מנהל עבודה אחד שילך אחריי. אחד. אתה מבין? דביל, אבל מבין. תודה רבה. זהו, אז אני כאן, אני איתך, אני חייל שלך, בסדר? תגיד לי מה אתה מעדיף. איפה אתה צריך אותי? בפנים? בשטח, מביא לך מודיעין? שאתה צריך אותי בשער, מחזיק לך את היד. בפנים, אחי, רק בפנים. מה עכשיו שסירבנו למכתבי פיטורים? כינסו אותנו שם בפנים, היועץ המשפטי וברקוביץ'. אמרו לנו שהם הולכים להתייעץ עם הדירקטוריון. תבואו תוך שעה, יגידו מה ההחלטה. החתימו אותנו גם על איזה מסמך נאמנות. שאומר שאם תופסים אותי, גם מפטרים אותי וגם הלך על הפיצויים שלי. כולם חתמו, כל המנהלים. בטח שכולם חתמו, מה אתה נאיבי? טוב, יאללה, עוף לי מהאוטו, נו. עוף, שלהר אותנו ביחד, עוף. אני אוהב אותך, אחי. תדע לך שזה התפרצות פה, אחי. זה מבחן נאמנות. של מי? שלי ושלך.